מה, רק ככה אפשר להתחיל סדרה לוד עם רצח? לא הבנתי, לא קוראים בסדרה בין יוחי תקווה? איפה התקווה פה? רק יוחי יוש, זה מה שאמר לי. טוב, אז אני חוזר על הנתונים שוב, בסדר? אלמוני, יורה בהם. מה יש לך, אנחנו רואים את זה? רואים את זה, חלאס. מה אתה חבר, לפחות עושים משהו אחר. כי די, נמאס, מה, כל הזמן רואים את הבן יהושי תקווה הזה כולם, ואז אחר כך אתה אומר למישהו שאתה מילוד, ואז זה עושה לך פרצוף כזה שלי, אני מסכן. בסדר, אני לא יודע מה לעשות. אני יודע מה לעשות, צריך להשיג מצלמה. מה? מה קורה, אלה? מה העניינים? מה שלומכם? ברוך השם. תקשיבי, אנחנו צריכים להשיג מצלמה. אוי, זה קטע בדיוק עכשיו, קיבלנו מצלמות חדשות. לא אמרתי לשם, נשיג לבד, יאללה. רגע, מה אמרת? אבל תשמרו על זה, כן? בטח, בטח נשמרו, תודה רבה. אבל מה אתם הולכים בכלל לצלם? בוא נגיד ש... אנחנו הולכים לעשות גרסה משלנו ללוד בין יושבי תקווה, זה הכל. כאילו וואלה, יש בעיות בעיר, זה הכל איך שאתה מציג אותם. זו הליכה של פאקינג קינג וגג אגן סטאר. אתה תעמוד פה? בוא, אתה פה. תתלם. תהיה מולי, תתלם, יאללה. אל תזוז שי, ככה. יפה. מה נתן, אתה חי כאן בעצם מלוד? חי, אם אפשר לקרוא לזה בכלל חיים. מה, תראה לי מה קרה לה פתאום, היא קיבלה עירייה, לא מבין. כן, נוזלת. זה מה שקורה פה בלוד. פתאום נקראות 2 מטר מהמשטרה ולאף אחד לא אכפת. ראית על זה, אתה צריך לצלם. צלם, צלם איזה, תראה. צלם. וואו. טוב, עזוב את זה כבר, בוא נלך להביא מפית, בוא. יאללה. לא, תפסיק. אוב אחי, היית טוב. יאללה, ככה זה בלוד, יש אנשים עם חצי פרצוף. איבדו עין אחת בקרב יריות פה, נחיר אחד באיזה שוד. ככה זה בלוד, מסכנים האנשים. לא, אתה נראה, באמת, למה? פסי, בוא, אתה יושב כאן? אני אעבוד פה עם המצלמה. אתה יושב כאן? אתה תבוא איתי, אתה תבוא איתי שתראה כאילו. לא, אבל איך תשאר, איך תשאר אלו? אני, כן, אני אעבור ואני אשאר אלו. עושה לי זום? וואלה. וואלה, פסי, מה נשמע? כבר כמה זמן אתה מחכה כאן לאוטובוס? אני, וואלה, כאן אני זוכר שבאתי פה מגולח, אחי. מה זה? שנים, שנים מחכים לאוטובוס. הרבה שנים, אחי. עזוב אותך, ככה זה בלוד, מה לעשות? רק בלוד, אז... יש לך את זה? בטח, יש לך את זה. יאללה, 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 איזה קטלני, יצא לנו, אתם יודעים. כך טוב, אחי. עכשיו מעלים את זה לאינטרנט, 100,000 ציון. לפחות. מה אתם חושבים בקטן? אלף צויות מינימום, וכולם קולטים את הקטע. איזה, וגם 90 ממשהו זה אני. נראה לי סתם עשינו עניין מהסדרה הזאת. תכתוב שנייה באיזה לוד בגוגל. הסדרה הזאת בדרך השנה, תכתוב שנייה לוד חדש. לוד חדש? כן. בית כבר עוד חדש בלוד, אתה רואה? לא יודע לך מה זה. אין שקט, זהו שקט התשוקה. יש לי מיליקה. שהכל מרז רק עם מסוכה מקבל סירה ממנה מקור הנשיקה אז מה? כל אחד בחבר הוא מחליף לא אתפלא כולם ורק אחרי זה לעצמי אומר לך את מוגבי וגמרה עצמי אז מי זה פה קורה לי בשבילי לא אני מאמין לא יו! מה יש לך? תקשיבו, הייתה לי התגלות וואו היה לי חלום תורה מה? חמתי שאנחנו כותבים שיר על לוד משהו, אני בא מלוד. אנחנו? יש, אתה שרת על הפזמון, אני בא מלוד. מה? כזה. אם אתה אומר שיר, יאללה בוא נרביץ שיר. יאללה בוא נרביץ שיר. רגע, מישהו דופק. יגע. אהלן, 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 אהלן,
אחי רעילה ברוך אמר משגעים את כולם והג'וניור משתתים מתל אביב עד ניו יורק בלי שום עזרה נה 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 כן זה הג'וניור משגעים את כולם זה הג'וניור משתתים מתל אביב עד ניו יורק בלי שום עזרה נה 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 יש אחד מהיינשטיין מישהו מבדים זאת מגבעת הזיתים כולה בטלנים אשכונות בראש בראש עם מספר אחת כולם מאוחדים אפשרי זה גם רבן בורחים מהשוטרים אילו יש להם כלבת חיים שלמים בעיר אחת על מסילת רכבת הג'ונות מפוצרים שוב אהבה 24-7 בין יאו של התקווה לא אני מאמינות זה על מה שכולם לעמוד תרימו את הידיים פה כאילו שזה שוט תנועות אהבה, כסף וכבוד אקשן לא, תמשיך, מה יש לך? זה דפוק, באמא שלי. תמשיך, אני לא יודע. אתה אומר, שעתיים, שבוע, אין הספקתי לדבר. היית מגזים, גם אתה. מה זה, לא עובדתי עם גולר, מיום כיפור אני מחכה כאן. אין פציעות מינימום אחי וכולם פוצעים את הקטע סימא שלך פאזי למה אתה לא מדבר? מה? אתה אומר לך לפחות בואי נכון שם כמה חלסה מה זה מהצפיות? לא מה זה? מצפיות? אתה רואה? יו! מה יש לך? מה יש לך? צריכים לצעוד אה, לא, יו! מה קרה? הלו! אחי, מה יש בפנים אחי? איך אתה מרגיש על זכיית השחקן? מה זה לשחקן? השחקן אותו ביותר אני שחקן נפלא נפלא, רק תן לי צ'אנס אני אוכל לך באמת? יאללה, איפה פינס? כל המשפחה של פינס? איפה הלכת? מה, איפה יאוש פה? יאללה שבאתי כבר פה צלם את זה. זה יוסי. הנה זה יוסי. אחי, המנהל הגבר שלי. צלם, צלם, זה קלוב שחר. מודפוק, המועדון שחר.